שלום לכל הצופים. אנו פותחים את המהדורה בסקירה של ההישגים, ההסכמים והשינויים הדרמטיים הצפויים במסע ומתן עם הרשות הפלסטינית. עד כאן הסקירה של ההישגים, ההסכמים והשינויים הדרמטיים הצפויים במסע ומתן עם הרשות הפלסטינית. יישארו עמנו. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שנותנת ביטוי לכל מגוון הדעות, מהשמאל ועד השמאל הקיצוני. ונפתח בכמה ידיעות. הכור האיראני בבושהר החל לפעול. שר האנרגיה של איראן אומר, הכור נועד לצורכי שלום בלבד. למעשה אנו מבטיחים שהוא יביא בקרוב לסיום מוחלט של הסכסוך במזרח התיכון. מפכ"ל המשטרה דודי כהן אמר שחקירת פרשת הולילנד בוצעה במקצועיות רבה. ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט אמר בתגובה שהמפכ"ל לא התנסה, גם אנחנו ביצענו את חלקנו במקצועיות רבה. השר בנימין בן אליעזר לא צפוי להתנגד לחוק הפרוות. בן אליעזר הסביר, זה לא חדש בשבילי, הפרוות מעולם לא עניינו אותי. מסמך מזויף, חקירת משטרה חשודים, ובכל זאת, יואב גלנט תמונה על ידי אהוד ברק לרמטכ"ל ה-20 של צה"ל. אנו מארחים הערב את שר הביטחון מר אהוד ברק, ערב טוב. ערב של הזדמנויות. סליחה? מי אתה? פרדי ספין, ממשרד יחסי הציבור ספין ובנותיו בעם, נעים מאוד. ואיפה שר הביטחון? הוא עסוק הערב, אז החלטתי לבוא פשוט במקומו, כאילו, בשביל מה צריך את כל הטלפון השבור הזה? ככה תקבלו את התגובות ישירות מהמקור. אוקיי. מר ספין, האם אתה יכול לנתח מה היה התהליך שהוביל את גלנט לתפקיד הנחשף? אנחנו פשוט הגענו למסקנה שגלנט הוא הפרזנטור המושלם של צה"ל. גבוה, שיער לבן, מין אבא טוב כזה, אנחנו מאוד גאים בבחירה שלהם. מה זאת אומרת? זה לא מינוי של אהוד ברק? אוי אלחנן, מתי תתקדם? מתוקי, כשזה מגיע לביטחון המדינה, אנחנו לא יכולים להשאיר את, זה, את הדברים בידי שר הביטחון. נראה לך שהוא היה מזיז את אשכנזי לבד? אולי יש לו בעיה, בגלל שקיצצו לו את התקציב. לא, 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 אל תדאג לתקציב שלו. תשאל את השותפים שלנו במשרד של מונג'ר קונגלון, שקיבלו אותו לקראת הבחירות הבאות. למה לא אתן? אנחנו מטפלים בקטע של העמותות, אבל זה לא שייך אליו כמובן. אז בעצם אחרי שגלנט נכנס לתפקיד, אתם מסיימים את תפקידכם? הני, בייב, נראה לך? אנחנו מלווים את הלקוחות שלנו לאורך כל הדרך. אני חושב שהתקשורת תתקרר עם סיפור הרמטכ"ל, ואז נעבור לצד הבא. איזה? מלחמה. מלחמה? נובמבר. נראה לי עיתוי טוב. זוכר נובמבר? אחרי החגים, לפני חנוכה, מלחמה בסתיו זה סקסי. אבל מה אם נסראללה לא ירצה ל... נסראללה? כן. מי לדעתך מי יחצן אותו? הכל מתואם, חמודי. אגב, מישהו שם בצד השני חייב להבין כבר שאחמדינג'אד הזה לא עובר מסך. ואם זה היה תלוי בך, היית שם בפרונט את חמינאי? לא, את ריטה. למרות שאם אני חושב על חדשות עם ועדת החקירה שאחרי המלחמה... למה שתהיה ועדת חקירה? דרמה מתוק. דרמה. גלנט יהיה סעיר להזזל, אבל בתקשורת הוא יהיה גיבור, וברק יודע שהוא תומך בו ללא סייג. זה לא מרגש. אני מקווה שלפחות השופטים הם אנשי מקצוע. בוודאי, כבר סגרנו עם צוות השופטים של כוכב נולד. אגב, בניגוד לוועדת טירקל יש אפילו ייצוג נשי. מרגול? גל אוחובסקי. תבינו, מתוקים, בעולם של היום אפשר לעשות הכל עם יחסי ציבור. להזיז הרים, להעלות את הים, לכבוש גלקסיות, פשוט הכל. מדהים. אז אולי יש לך רעיון לקמפיין שיציל את מפלגת העבודה? אז לא הכל. אלמונים התקשרו לערוץ 10 והודיעו שפצצה הונחה באולפן החדשות, אולם התברר כי מדובר במתיחה. מוועד העובדים נמסר, אם הערוץ ימשיך להתנהל כמו עכשיו, לא יהיה צורך בפצצה כדי לפנות את הבניין. עשרות נשים בדואיות הפגינו בירושלים נגד הריסת הכפר הלא חוקי אל ארקיב. מארגן ההפגנה אמר בסיום, זאת הייתה הפגנה נגד מדינה המשפילה אנשים ואינה מכירה בזכויות אדם בסיסיות. חבל ששאר נשותיי נשארו בבית לבשל ולא יכלו להצטרף. אושרה התוכנית לבניית מסגד במקום בו הוחרבו מגדלי התאומים. רוב תושבי ניו יורק מתנגדים לזה, אך מנגד נשמעים קולות האינטלקטואלים והאומנים שתומכים במעשה הסובלני. שלום לבימאי הקולנוע אוליבר מון. Good evening. מיסטר מון, דווקא שם מסגד? אין פה איזו בעיה? להפך, בזה אנחנו מיישמים את העיקרון החשוב ביותר של ארצות הברית.
הדבר שמחזיק את כל המדינה המופלאה הזאת. חופש הדת והפולחן. לא, לצאת פריירים. סליחה? אני מתפלא שאנשים עוד שואלים. יש החלטה דמוקרטית חשובה שמיוסמת על ידי כל הממשלות בארצות הברית. לא לנצח יותר באף מלחמה. זה לא יפה, זה לא תרבותי, ובעיקר זה פוגע בעסקים. בעסקים של מי? שחקנים, ריידרס, זמרי מחאה, במאים, פרודוסרס. חבר'ה, אתם לא פה, קחו את מלחמת וייטנאם למשל. מה הייתה? תאר לך שהיינו מנצחים חלילה. מה היה על כל הסרטים עם חייל פצוע שחוזר ממלחמת וייטנאם ומבין כמה שהיא הייתה אימפריאליסטית ולא צודקת? You know, מה היה עושה טום קרוז? איך הוא יגיד? They were right. אין לנו שום דבר לחפש שם. אבל במלחמת המפרץ ניצחתם, לא? אני לא אומר שאין טעויות. זה מה שקורה כשהצבא רץ קדימה, בדיוק כששר ההגנה יוצא ללנץ'. מי יעצור אותם? מי יגיד להם, חבר'ה, סטאפ את, מה אתם מנצחים לי פה? למרבה המזל, היו לכם 7 שנים לתקן את זה. בוודאי, אנחנו לא ניתן לאיזה ניצחון לקלקל לנו את התבוסה. You know? טום קרוז, חוסר פצוע הביתה, הוא מבין כמה שהמלחמה הייתה אימפריאליסטית ולא צודקת, ואז בסיום, הוא אומר לאהובתו שחיכתה לו למרות הכל, They were right. אין לנו שום דבר לחפש שם. וואו. זה מינימום, רק המשפט הזה, מינימום 3 אוסקרים. האמת, אני לא מבין למה תקפו את עיראק, היה עדיף איראן, לא? אומייגאד, בן אדם, את לב הטרור העולמי, את המרכז של האסלאם הרדיקלי הכי מופרע, אתם קולטים מה היה עלול לקרות? התקפות טרור איומות בכל העולם. איזה טרור? היינו מחסלים את הטרור, לגמרי. ואז דעת הקהל הייתה בעדנו, you know? אין סרטים. אין פסטיבל מחאה, אין הרצאות על כמה שארצות הברית יהיה השטן העולמי, אין אוסקר, גודנס. מה הסרט הבא שאתם מתכננים? כמובן, הסרט על גראונד זירו. על הגיבורים האמריקנים שהצילו אנשים מהאש. תגיד לי מה, אני נראה לך צ'אק נוריס או משהו? זה סרט על איש שנכנס למגדלי אטומים, נפצע בפיגוע, ואז הוא מבין כמה שלהיכנס למגדלים זה אימפריאליסטי ולא צודק. הוא יוצא בשארית כוחותיו ולוחש לאהובתו שחיכתה לו. They were right. אין לנו שום דבר לחפש שם. באמריקה? אמריקה, עיראק, עזוב אותי, העיקר שאנחנו אשמים. גם אנחנו אגב. אנחנו יותר, אנחנו המצאנו את זה. אנחנו עושים הרצאות בחול נגד ישראל והציונות. מותק, כשג'יין פונדה שידרה מרדיו הנוי, אתם עוד שרתם ירושלים של זהב, מה אתם מדברים? אבל להקים שם מסגד זה מטורף, התושבים צודקים. מצדק אין אוסקר. אם ניתן לעצמנו קרדיט, הכלכלה תקרוס. היא כבר קרסה. כי נתנו לעצמנו קרדיט. נסיים בידיעה משמחת. הפועל תל אביב עלתה לשלב הבתים בליגה האירופית, שם יפגשו את הקבוצות החזקות ביותר באירופה. השחקנים אומרים, אין מקום לדאגה, גם אנחנו עומדים להתחזק. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. עיתונות אמיצה. רונית, מי יחצן אותך בובה? איך חנן, מתי תקטה? לא. נו, זה לא. אנחנו רצים! רצים! אוקיי.